שלום, קוראים לי זאב מעיין ואני אנסה עכשיו קצת לדבר על קידוד. אז בואו שנייה נסתכל, אני עומד פה מול מסמך ריק שיצרתי, פשוט מסמך ריק, ובתוכו כתבתי את הבסיס בעצם של HTML, כלומר, של כל דף אינטרנט, שהוא דף HTML, שמתחיל פה ונסגר פה. בעצם כשיש סולמית סוגר, זה אומר סוגר. יש לנו head, הראש של הדף, ויש לנו את הבודי, את הגוף של הדף. אז בוא נדבר שנייה קצת על קידוד. בוא נכניס לתוך הדף הזה קצת טקסט. אז הטקסט הזה יהיה P, טקסט, נכתוב טקסט, טקסט, ונסגור את ה-P שלנו. נשמור, ועכשיו בוא ניצור דף HTML. אני משתמש בתוכנה שנקראת Notepad++, תוכנה מצוינת, מומלץ לכולם. לוחצים על פייל, נשמור אותו שנייה, ניצור דף HTML, all files, רגע, שיהיה all files, לא קובץ טקסט, ונקרא לו, נגיד, 1.html, נשמור אותו. יופי. הנה הוא נמצא, ובואו נפתח אותו שנייה, את ה-1.html הזה. וזו בעצם בלגן אחד גדול, ג'יבריש. טקסט שלנו לא מופיע, מה נעשה? אנחנו צריכים תגית מטה. מטה זו בעצם ברומאית אומר עליון או משהו גבוה, לא משנה, קצת היסטוריה. ואנחנו נעתיק אותה, ואנחנו נגיד לקובץ HTML שלנו, שהוא קובץ HTML עברי. אנחנו נכניס את זה בתוך ההד כדי שיחול על כל כל מה שיש בבודי, על כל הטקסט, על כל האתר, ויש לנו עכשיו, תגיד, מטה שאומרת שהקידוד, הצ'ארטס, הוא UTF-8, שזה קידוד שמתאים לעברית. ועכשיו נרענן, ונראה מה יקרה, ועדיין בלגן. למה? בגלל שבנוסף לקידוד של התגית מטה, אנחנו צריכים שהקובץ עצמו, 1.html, יהיה שמור כ-UTF-8 גם. ולכן בתוכנת Notepad++ אני לוחץ על encoding ושומר אותו convert to UTF-8. רואים? UTF-8 without boom. ועכשיו אני שומר ועכשיו נרענן והנה טקסט הכל עובד על הכיפק. אז זה מה שהייתם צריכים לדעת. שיהיה בהצלחה.